נדירות. זאת אומרת, צריך להוריד אותה מהכירות? דווקא לדעתי זה יפה שזה נראה כאילו כאלה מוקשן. כשהגעתי שוב לצימר, אני מעשיתי אחד בשטוף. רק שתדעו שהבוקר נרדמתי לנטע. וואי, אני נרדמתי, הייתי ככה. תחייכי קצת! יאו, היא באמת יפה! יש סטרס באוויר, זה מרגש? כולינה מסך? שקט, אתה נראה טיל, מה? אתה בדוק אתה יכול לצאת. עכשיו תסגור רק את זה, תהיה ארוחה. קדימה, קצת צעדי קדימה. אסור, לשיחה שלי. וואו. זהו, יוצאים עכשיו? יאללה, תחזיק, אני שנייה. זה לא היה כאילו מקום. איפה החיוך? בוא אחי. אני אמא שלך? אבל איך הם יודעים לבד על במה אבל את מקשיבה ואז כל הקהל הוא הציע לי במהלך ריצה. כן? די באמת, זה מסודרך? כל דרך עד שנשברתי קחי אותי אליי מה דעתך? מתי נבחרתי? משוטטת בלילות לבד עם 1000 שאלות אולי זה טיפה יותר מדי זוגיות טובה זה אחד לתת לשני, לכבד ולאהוב עם כל הלב. A lot of affection, a lot of forgiveness, a lot of fun. באהבה, באחווה, שלום ורעות, חיי שני ושקט, עד 120, אמן ואמן. טבעת, באמת, סבתא שלי, שפגשה אותה פעם ראשונה, אני חייבתי לצד אחרי זה ואמרה לי, כשאתה מציע, אין מצב שאני לא עובר לך את היעלום שלי. ויש לה יעלום שהיא שמרה, במיוחד לזה. כל נכד שלי מקבל יעלום. איזה מרגש. ברוכים הבאים כולם. היום אנחנו כאן כדי לחגוג איתם את האהבה, ובעיקר את כל הטוב שעוד יגיע. אני רק אומרת שאני כבר מוכנה להיות דודה, אבל זה בקטנה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, ידבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא יעלה את ירושלים על ראש שמחתי. נצ'ק. ושלא ניפגש במילואים יותר, די למילואים! אהלן